גם סלובודן דראפיץ' היה שותף לאותו ניצחון גדול של נתניה. היום הוא על הקווים כמאמן הזמני של הקבוצה. בהרכב נתניה שלושה שינויים. ערן שיינזינגר סובל מקרע במיניסקוס ובמקומו פותח שמעון פחימה. כמו כן, הולצמן ודהן פותחים במקום איסמי ואמורי. עם ארבעה שערים בארבעת המשחקים האחרונים, רפי כהן עדיין לא זוכה לקבל זימון לסגל הנבחרת. בינתיים הוא מסתפק במקום בהרכב של מכבי חיפה. מי שיצפה בכהן מהספסל הוא אבישי ז'אנו, שלראשונה העונה אינו נכלל בין ה-11 הראשונים. ריימונדס ז'וטאוטס מקבל הזדמנות נוספת להוכיח לראשי הקבוצה שהוא החלים מהפציעה בברכו. אריק חיימוביץ' נותן את הסימן לפתיחת המשחק. מכבי חיפה בירוק תוקפת את השער שמימין. עכשיו כבר בשניות האחרונות רפי כהן מקבל את המתנה ונכנס להרחבה. זה יכול להיות 1-0 מהיר מאוד, ופחימה מראה שהוא מתכוון לא לעשות הנחות לחלוצי מכבי חיפה. שישייה הוא ספג בהופעה היחידה שלו בליגת העל מול אשדוד, עכשיו מול רפי כהן הוא מראה שהוא מוכן ומזומן למשימה הקשה שניצבת מולו. אריק בנאדו בצד שמאל יש לחיפה את גחוקית, זה עכשיו מול שלושה שחקנים, גובר על שלושתם. בז'צ'ק עם בעיטות טובות מרחוק, גם מ-20 מטרים. רפי כהן לא מגיע אל הכדור, אדורם קייסי כן. עם ההגבהה מחפש את כהן, נגיחה, ועכשיו פחימה נכנע. איזו פתיחה מהממת של מכבי חיפה. והיא כובשת כבר בדקה הראשונה. רפי כהן נותן סיבה נוספת מדוע כדאי לזמן אותו לסגל הנבחרת לקראת המשחקים מול דנמרק. אדורם קייסי עם הרמה מדויקת אל הראש של רפי כהן, שכובש את שערו השישי העונה, והוא בכושר מצוין. מה יחליט עכשיו חיימוביץ'? הוא נותן את הכדור לינטניה וגם שולף כרטיס צהוב לעברו של אריק בנאדו. רק שי הולצמן ויוסי מלכה ברחבה של דוידוביץ'. ההגנה של חיפה דוחפת קדימה במטרה להרחיק את התקפת נתניה מהשער שלה, ודוידוביץ' כמעט הוא מפספס את הכדור. משהו דומה קרה לו בעונה שעברה מול לוקומוטיב מוסקבה, אבל עכשיו למזלו הכדור הזה לא הלך למסגרת. הוא את הבעיטה השטוחה לא כל כך חזקה, אבל דוידוביץ' עם הנגיעה האחרונה. הנעת כדור טובה של חיפה. יוסי בניון מחדרר יותר מדי, אבל עדיין בניון עם הכדור, צריך לשחרר את המסירה. זה מגיע עכשיו לבז'צ'ק, בניון ממשיך לרחבה, חרזי יחפש אותו. הטעיה אחת, אבל השנייה לא צולחת, ונתניה לא מצליחה לצאת להתקפה. בז'צ'ק, מגיע עכשיו הכדור, פחימה נכנע, וזה ה-2-0. איזו טעות בהגנת מכבי חיפה. רפי כהן, הוא עשה את זה בדקה הראשונה, והוא עושה את זה גם בדקה ה-19. שער מספר 7 עונה לרפי כהן, השישי בחמשת המחזורים האחרונים. פחימה עד עכשיו עושה את המקסימום, אבל ההגנה שלו, פעם נוספת, ההגנה שלו לא מתפקדת. חיפה יחסית יכולה להיות רגועה. דראפיץ' הוא האיש היותר מודאג. קבוצה שלו כמעט הוא לא מסכן את שער מכבי חיפה. הולצמן מעביר טוב לאוזן עם מסירת הרוחב שמגיעה לתנאסה. הטעות הכמעט עקבית של מכבי חיפה, זה היה בשבוע שעבר מול מכבי פתח תקווה, שליטה מוחלטת של חיפה, אבל טעות אחת בהגנה אפשרה לטובי לכבוש, וככה זה קורה גם אתה מול מכבי נתניה. ליאורל תנאסה, הרכש מרומניה, מצמק ל-2-1 ומחזיר את חיפה למשחק. הגבהה טובה של אוזן ותנאסה בנגיעה אחת מהאוויר, מכניע את ניר דוידוביץ'. שוהם ממשיך לזוויטי, בצד ימין מחכה סודר, אבל זוויטי מרגיש שיש לו את זה. הכדור הזה יוצא החוצה. נתניה משוועת לניצחון ראשון, לא רוצה לאפשר להפועל כפר סבא לברוח לה, שבינתיים אוזן. כדור מגיע לרחבה, הכנה עכשיו, זה יכול להיות מעניין מצידו של תנאסה. עוד ניסיון של דרקו סודר, זה היה חזק, חד ומסוכן. ההגנה של מכבי חיפה ידעה ימים טובים יותר. דרקו סודר לא חושב פעמיים, יש לו הזדמנות, הוא בועט.
בכל מקרה דבידוביץ' עם סגירה טובה של הפינה. חיפה יוצאת מהר להתקפה. עבירה שתחייב את חיימוביץ' לשלוף כרטיס צהוב. אדום לנועם שואם. עוד נקטתי במידת הרחמים עם שואם. חיימוביץ' לא עושה הנחות. פאול מקדימה, פאול של כרטיס צהוב רגיל, לא מאחורה, לא שום דבר. שש פעמים השחקנים ששחקן של חיפה שיש לו צהוב תופס מאחורה בחולצה וזה לא צהוב שני. אז שיעשה מה שהוא רוצה ושאיגוד השופטים יתחיל להתעורר למה יהיה מאוחר מדי. בדש רצה למסור לדרקו רייק סודר, בניון, עם קטן, מהיר מאוזן. עכשיו ינסה לגלוש אל הכדור. הדעה של אוזן. זה יהיה הצהוב שלו במשחק. הנה עכשיו כבר המורחק השני של נתניה במשחק. אוזן עוצר את יניב קטן, וכעת כבר נתניה נותרת בתשעה שחקנים. ועכשיו אוהדי נתניה ממש לא ידידותיים. שופט מושחת! מסירה שלו מגיעה בסופו של דבר ליוסי בניון. ראו עכשיו את הריצה בצד ימין של וסילי איבנוב. הכדור של בניון מגיע לנגר מול הרידו. שוב בניון. עכשיו ינסה לשלוח את רפי כהן, או שהוא עיוות מ-16 מטרים. יוסי בניון סוגר את המשחק. מוב ג'צ'ק, כמו לקלשנקו, זה היה משחק חלש ליוסי בניון, אבל בניון כמו בניון, מסוגל בהברקה אחת להשיג את השער שלו. שער יפה מאוד ליוסי בניון ולמכבי חיפה, שמצליחה להסתדר יפה מול תשעה שחקנים. הנה בניון עם ההטייה ליוסי מלכה מ-17 מטרים, הוא מכניע את שמעון פחימה. יוסי בניון כבש גם בשבוע שעבר מול מכבי. אני לא חוזר למכבי נתניה,